יוטיוב. כאן רון לבד בסרטון לבשר לכם שמצאתי שרת חדש במיינקראפט, ולקח לי המון זמן למצוא שרת נורמלי שסורווייבל טוב, והשרת הקודם כמו שאתם יודעים שהוא נסגר, אז מצאתי עוד אחד שאתם יכולים להצטרף אליי והוא לא ייסגר מהר. אז שרת עם אחסון של 12 אנשים, וכם יכולים לשחק איתנו בשרת, להילחם בנו, אנחנו נילחם בכם, ואתם יכולים לשרוד איתנו ולעזור לנו ואנחנו נעזור לכם ונביא לכם המון דברים. יש לנו המון דברים, אני שילמנו עליהם לדיימונד אבל נפלתי ללאבה. אז מקווה שאהבתם את השרת, זה עוד לא הכל, יש כל מיני דברים יפים, ביי, מקווה שאהבתם את השרת, תעשו לייק, סאבסקרייב, אל תשכחו, וברגע זה אתם תראו את ה-IP זה על המסך, של השרת על המסך, וגם הוא יהיה בדסקריפשן, והסקייפ שלי והסטים שלי הוא בדסקריפשן, ובסוף יהיה את הסקייפ שלי ואת הסקייפ, אז תעשו לייק, סאבסקרייב, ויאללה ביי. Nessa carta me liga, mas tá pedalada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar.